אני מציע לכם שאנחנו נלמד היום על מצוות שמחה. מידת השמחה. איך להיות שמח. אנחנו יודעים שמי הוא העשיר? השמח בשבילו. ומי הוא המאושר? זה השם השיעור, כן? מי הוא מאושר? איך אדם יכול להיות מאושר? איך הוא יכול להיות שמח? הוא עושה אותנו שמחים. מה אתה אומר? אז זה מישהו עשיר. לא, איזה הוא עשיר השמח בכלל כל הזמן שם? עכשיו, אוקיי, הבנתי, אבל מה אתה אומר? מי הוא שם? כן, נכון. אתה צודק, זה שאלה נכונה. טוב, אז אנחנו... אז אנחנו נתחיל מעובדה אחת פשוטה, כנראה, אני מקווה שאתם כולם תסכים איתי, כי בסיבור הקודם אף אחד לא מסכים איתי, ואני מצוותי איתי לא לזמן. אז אני מקווה שהתסם לא יהיו כל כך הרבה מלחמות, אבל אולי כן. אבל אני אגיד לכם, לא, אני דווקא נהנה מאוד נהנה מהביטוחים של זה. אבל אני כן רוצה להגיד לכם, שכנראה כולם עברו שלב כזה בחיים, או אתם עדיין נמצאים בשלב כזה בחיים, שאנשים חושבים שאם הם יקבלו את מה שהם חולמים, אז זה יעשה אותם שמחים ומאושרים. נכון? וכל אחד יש איזה חלום כזה ואשליה כזאת, שאם הוא... רק אם הוא יעשה את זה, רק אם הוא יגמור את התואר, או רק אם הוא יקבל את הרישיון נהיגה, רק אם הוא עכשיו יתחתן, רק אם אשתו תוליד ילד, רק אם הוא יזכה בטוטו, רק שהוא ימצא עבודה, רק שזה, כאילו, כל הדברים כאלה, יש לנו אשליה. קיצור, אני מעלה, אני מתוצר. לא, אני רוצה להגיד משהו אחר. אני רוצה להגיד שזה מעין מחשבה כזאת שאושר שלך תלוי בכל מיני דברים חיצוניים שאתה יכול לקבל. רק שכל הבעיה שלך בעצם זה שאתה עוד לא מבין את תוספות. או אתה לא... עוד לא מצאת את מה שאתה חפשת או מה שאתה... אבל אם אתה תקבל את דרגה, ואם אתה עכשיו... אז הכל יהיה מצוין. אתה תמצא דירה, אתה תקנה בית, או זה עכשיו, סוף סוף אתה תהיה שמח. אבל בטח אתם כבר התנסיתם גם בדבר כזה, שלפעמים אתה מקבל מה שאתה רוצה. וזה לא משנה חיים כל כך. חשבתם שאחרי טסט מתחילים חיים חדשים. אבל פתאום אתם עברתם וקיבלתם רישיון ובאמת איזה כיף ושמחים, אבל זה לא שפתאום עכשיו אתה נהיית שמח עד סוף חייך. זה נהיית קצת יותר טוב, כאילו לא קצת, כאילו יותר טוב, אבל אחר כך, אחרי זמן מאוד קצר, פתאום אתה חוזר לאותה רמה של שמחה שהיה קודם. ובאמת, ובאמת, אתם יודעים שיש מחקרים כאלה, תודה רבה, יש הרבה. יש מחקרים כאלה, ברוך הכל, שאומרים שלכל בן אדם יש רמת האושר. זה קצת מצחיק באמת, אבל יש אגף כזה בפסיכולוגיה, שנקרא פסיכולוגיה חיובית. זה שם של הזרע בפסיכולוגיה, נקרא positive psychology. פסיכולוגיה פוזיטיב. כמו זה דיאל פנסיבי? פסיכולוגי פוזיטיב. פסיכולוגי פוזיטיב. אז באמת בכל העולם יש זרם כזה, והם אומרים שבתוך ה... שלכל בן אדם יש כזה... לכל בן אדם, לכל בן אדם,
אנחנו כולם ביחד. יש מדד של אושר, שמתחיל מ-0, נגמר ב-10, ובן אדם ממוצע נמצא בשלב שבין 5 ל-6. זה אדם נורמלי שחי חיים שלו. הוא שמח בין 5 ל-6. אם הוא נמצא במצב 4, אז הוא מתחיל להתקרב לדיכאון. בן אדם שבמצב 0, הוא בדרך כלל או מתאבד, או שהוא דיכאון עמוק, מאושפז, במצב קשה. מישהו שנמצא במצב 10, אז הוא נמצא במניה. יש כזה דבר שנקרא מניה דיפרסיה, ככה נקראת המחלה, מניה דיפרסיה. והמחלה הזאת אומרת שאדם קופץ, יש לו תקופות שהוא נמצא בדיפרסיה, ודאי בדיכאון, ויש תקופות שהוא נמצא במניה, זאת אומרת שהוא נמצא בשמחה גדולה, באושר, במין כזה שהוא רוקד ברחובות, והוא שעשני, והוא מאושר, שמח בצורה לא רגילה, במקסימום, וככה אצלו נמשך, שאני יכול להימשך שבועות. מחלה כן? זאת מחלת נפש, כן. נפש? מחלת נפש, כן. מחלה שהיא נקראת, שזה תנודות בין העושר גדול ובין הדיכאון גדול. ואדם נורמלי, הוא נמצא בשלב של 5-6. כשקורה לו משהו חיובי טוב, אז הוא קופץ מ-6 ל-7, לפעמים משהו עצום קורה לו, הוא מגיע ל-8 ל-9, הוא יכול גם להגיע ל-10, אבל לתקופה קצרה. ואחר כך עוד פעם חוזר ל-5-6. ואו אם חס וחלילה פתאום קורה אסון לו עליהם, אז הוא יכול להגיע עד 0 כמעט, שלא רוצה לחיות, במשבר נורא. אבל זה זמן קצר, מיד יוצא מזה אחרי זה. וחוזר עד 5-6. ככה זה תפקוד של אדם נורמלי. אבל כאשר כאשר קורה משהו אצלו לא יוצא דופן, אלא סתם, נגיד, נולד לו בן, אז הוא קופץ ל-7, מתחתן, 7-8. והם בדקו דווקא אותם אנשים שהם הגיעו ל-C של 10 בכל מיני מצבים. למשל, אחד הדברים שאדם יכול פתאום להגיע לשגעון של שמחה, כמעט, כן? במצב 10, כשהוא זוכה בפייס. פתאום ביום אחד, הרי עליו מתקשרת ואומרת שאתה נהיית מיליונר, יש לך עכשיו 50 מיליון דולר, אתה לא יודע, שקל, לא יודע מה, אני לא יודע. אדם במקרה כזה יכול להשתגע מאושר. עכשיו, כמה זמן הוא נשאר בשמחה הזאת? האם מעכשיו והלאה כל החיים שלו מסודרים, והוא עכשיו זהו, לא צריך לעבוד, כל החיים שם, ישכב שם בארסל, והביאו לו שם קוקטיילים, וטוק יושב פה, היה פעם פרסום לטוטו. אם תשחק בטוטו, שם היה, ואז אתה תשכב בארסל בין שתי התמרים כאלה ככה, ועל שפת הים, ויהיה כיף, ואתה, זה החלום של הרבה אנשים נגיד. אז הם התחילו לבדוק אנשים שאכן הגיעו למדרגה הזאת. ובדקו, בדקו, בדקו, והם רואים שזה באמת לא מחזיק מעמד. אחרי תקופה מסוימת, אדם חוזר ל-5-6, כמו שהיה לו לפני שהוא נהיה. זאת אומרת, זה יכול למשל קצת יותר זמן, חצי שנה אולי. אני לא זוכר בדיוק כמה, צריך להסתכל על זה, אבל בערך. זה לוקח כמה חודשים,
ואותם הבעיות, ואותם הדאגות, ואם הוא היה בהתחלה בדיכאון, היה במצב ש... שחיים רעים, והוא נמצא ב3-4 נגיד, אז גם אחרי שהוא זכה בטוטו, ונהיה מיליונר גדול, והוא כזה, ולא צריך לעבוד לו הוא ולא ילדים שלו, וכל האחים שלו, ונותן לכולם מתנות, מכוניות, עם כל זה, אחרי תקופה קצרה יחסית, הוא יחזור לדיכאון שהיה קודם. זאת אומרת, עושר לא תלוי בגורם חיצוני. אני רוצה להראות לכם את המחקר הזה. אני צילמתי לכם את הקטע מהמחקר. המחקר הזה מופיע בספר של טל בן שחר, שהוא יהודי ישראלי. שהיה בין המובילים בתחום הזה של פסיכולוגיה החיובית בארצות הברית, והוא שם היה באוניברסיטת הרווארד, הוא היה מלמד, והיה פרופסור הכי פופולרי בכל היסטוריה של אוניברסיטת הרווארד, בתחום שלו. הוא לימד שם על עושר. וספר שלו נקרא Happier. להיות יותר מאושר ממה שאתה כעת. והנה הוא כותב כאן. פסיכולוגיסט פיליפ בריקמן והצוות העובדים שלו, הם יראו את הרעיון הזה על הרמה של עושר על ידי אנשים שזכו בטוטו. אחרי תקופה קצרה מאוד, בערך כחודש, אנשים שזכו בטוטו חוזרים לאותה רמה של שמחה, של עושר, שהיה להם לפני שהם זכו. אני אמרתי לכם חצי שנה, אז אני טעיתי. חודש. למה זה נראה לא כל כך סביר, נכון? אתה אומר, אם אני הייתי זוכה בטוטו, אכפת לי שום דבר, הייתי שם, קונה, הולך, נוסע, טס, קונה, אני לא הייתי מסתפק, כאילו, אני, מה, עליי זה לא יעובד. ויכול להיות שרגע לך אישית זה לא יעובד, יכול להיות. אבל הם עשו את זה מחקר, וזה פיליפ בריקמן וצוות הפסיכולוגים לא אומר סתם, כי בפסיכולוגיה אמר, אז הוא אמר, אני אומר אחרת, אתה צריך להוכיח דבריך, אתה צריך להביא נתונים, אתה צריך להביא רשימה ארוכה, איזה שאלות אתה שאלת, איך הגעת לזה שהוא תוך חודש גומר, כמה אנשים ראיינת, כמה זה מאוד לא פשוט להגיד בעולם האקדמי אמירה שכזאת. אז יכול להיות שאתה אישית לא ככה, אבל רוב האנשים שזכו בטוטו חוזרים לאותה רמה שהיו לפני שהם זכו. למי שזה מעניין, למי שקצת מבין אנגלית, אז תשימו לב לשורה השלישית, אומר ככה, with a short period, as a month, lottery winners return to their base level of well-being. If they were unhappy before winning, they will remain so. אם אלה שהיו לא מאושרים לפני שהם זכו בלוטו, הם יחזרו להיות לא מאושרים. אני רוצה עכשיו להקריא לכם את כל זה, צריך מהר קורא את זה כדי להגיד לכם אם זה... ואותו דבר גם הפוך. אנשים שקראו להם תאונות או קראו דברים רעים בחיים שלהם, הם חוזרים אחרי שנה לאותה רמה שהיו קודם לפני התאונה. גם קורה אסון, אדם תוך שנה חוזר לאותו מצב. למה זה לא אותו דבר? מה אתה אומר? למה זה לא אותו דבר? כי הכאב יותר חזק מהתענוג בעולם שלנו.
תבדקו, כאילו, תבדקו על עצמכם, אתם תראו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת שאנחנו יותר נשים לב לכאב מאשר לתענוג. שאלה היא גם, אתה מסתכל יותר על הרע שיש לו בחיים מאשר על הטוב. נכון, גם נכון, נכון, בדיוק חודש. כן. אז... טוב, פה מפרט, הוא אומר שאנשים חושבים שהם, אם הם יקבלו בית חדש, או כך וכך וכך וכך, זה יעשה אותם מאושרים, וזה לא. טוב, זהו. מי שרוצה לשאול משהו, להגיד משהו? טוב, אז אנחנו ממשיכים, כן? הבנתם את העיקרון. הבנתם את הרעיון שעומד מאחורי זה. אז אם כך. אז מה המסקנה שאנחנו לומדים עד עכשיו? זה ששמחה לא תלויה בשום גורם חיצוני. ומי שרוצה להיות שמח בחיים, מי שרוצה להיות מיושר, הוא צריך להתפטר מהחלומות שיש לו. כתנאי לחיים שלו. אתה רוצה לבנות בית, מעולה, מצוין. אתה רוצה להתחתן, אתה רוצה למצוא עבודה חדשה, אתה רוצה לעשות דוקטורט, הכל מעולה. רק אל תחשוב שבזה הכל תמיד. לא. אתה יכול להיות מאושר גם בלי כל הדברים הללו. יש אנשים שהם חולים וזקנים, והם מאושרים בחיים שלהם. ויש אנשים שהם צעירים, עשירים ובריאים, והם מתאבדים. זה לא קשור בשום דבר שכזה. יש איזשהו מינימום. כמובן, כן? אנחנו מדברים על מקרים אקסטרימליים, אבל אדם רגיל, נורמלי, כמונו, יש איזשהו מינימום שמאפשר לו לחיות רגיל, כן? צריך שיהיה קצת כסף, כזה, כאילו, הם בסיסים. אבל לא משהו שהוא הרבה מעבר לזה, כן? סליחה, לפעמים גם, אתה משפט, שכדי להיות עושר, צריך להיות מנותק מהחלומות, נכון? כן, שזה לא מזה יבוא. כן, להיות במצוי ולא ברצוי. כן. אבל אני הבנתי בחיים שגם החלומות נותן לנו כוח להמשך ולהתקדם. נכון, אבל זה לא... אז אם אני פועל במה שאתה אמרת, איך אני מאושר אם אני הפסדתי את הכוחות החיים שלי? זהו, אני רוצה להסביר לכם. זה... מה שיש לנו חלומות זה דבר טוב וחיובי. וטוב שיהיו לכם חלומות. רק אל תחשבו שבהתגשמות החלומות תלוי אם אתם תהיו מאושרים או לא. מה כן עושה אותנו מאושרים? יש רק דבר אחד, שבו תלוי האושר שלנו. זה תודעה. תודעה של האדם. כשהוא מבין משהו, אז זה יכול לעשות אותו מאושר, או להפך. זה יכול לעשות אותו מסכן מאוד. תודה. זאת אומרת תודה. תודה. קליטה שלך. כאילו, הבנה. איך אתה מבין מה שקורה. פרספסיון. אתה יודע צרפתית? אה. כמו אתה יודע? פרספסיון. ינסי. נכון? אתם מכירים את זה? נכון? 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 נכ
שהכל תלוי איך אתה קולט מה שקורה לך. לא מה שקורה לך, אלא איך שאתה קולט מה שקורה לך. איך אנחנו מאפסים את הקליטה שלנו? כן, נכון. נכון, אז זה, אז טוב, זה אנחנו נבין את זה. קודם כל, קודם כל אנחנו מבינים. באמת תלוי, אתה שמח אותה עצוב בקליטה. לא במה שקרה. אפשר לקרוא את זה הסתכלות? בהסתכלות, נכון. הסתכלות, גם טוב, כן. למשל, למה דבר דומה? מציאות, זה סיפור אמיתי. מה שאני מספר אותו זה סיפור אמיתי. זה נשמע כמו משל, אבל זה סיפור אמיתי. יום אחד, היה איש שפתאום התקשרו אליו מבית מלון מלך דוד בירושלים. מכירים את הבית מלון? מלך דוד, קינג דוד. התקשר האדמיניסטרטור שם, המנהל שם אדמיניסטרטיבי של זה, אומר, שלום, שלום, אתה אמר שם לוי, כן, כן, אומר, אתה, אנחנו פה עובדים עם חברת ויזה, ואתה זכית בויזה, ארוחת ערב זוגית במסעדה של בית מלון, על חשבוננו אתה יכול לבוא, כי יש לך יום הולדת באיזשהו תאריך, אתה יכול לבוא ו... באמת, כן, מתי, איזה יום הולדת, איזה יופי, שמח, הוא מיושר, מגיע למשתו, מגיע לבית מלון, וזה, וזה. ואז נותנים להם שם תפריד, וזה מסעדה בין הכי היקרות שיש בארץ, והוא ככה לוקח תפריד, אז הוא מסתכל, כשאתם מסתכלים תפריד, מה אתם מחפשים כאילו? מחירים יש. גם הוא מחפש מחירים, אבל הוא רצה לבחור מנה הכי יקרה. לא אם זה טעים לו, לא טעים דג, הוא מבושל, אפוי, על הגחלים, אש, לא, הוא רצה הכי יקר. והוא באמת הזמין שם לפי מחיר, ואחר כך ואכל, ואשתות, הרתה, ואחר כך יין, אז הוא גם הכי יקר. ויש כינוח, כן, כינוח, אז הגיעו שם, בכינוח הגיעו צוות של המלצרים, והם שרו לו יום הולדת, שמח לזה, והתפתחו ככה שח, ומה, ששש, כלי אש דולר, ששש, עולה, עשה ככה הצגות, כן, איזה שמחה. הוא יושב, הוא אומר, סך הכל, בוא, זה נחמד, אנחנו אנשים יודעים לתת כבוד, לתת שירות, ודלדלדל. ואז בסוף אשתו אמרה לו שזה יום, שזה מתנת יום הולדת שלה לא. שלה לא? כן, טוב, יש לי מה לעשות. זה הייתי לדעני על... אה, אבל... ותיבה הצגה? אז מי שלי אמר זה? הוא כן. מאיפה יש לי כזה? לפני הרגע הוא היה מיושר, עכשיו הוא מסכן, מה יש לך? הבנה, ברור עבד. רק הבנה. רק הבנה. לכן, מה שאנחנו מבינים, שזה עניין של קליטה. איך אתה קולט? לכן חז"ל אומרים לנו שמצוות שמחה זה דבר שהוא לא רגש. כי אם זה רגש, איך אפשר לצוות לרגש? פתאום אדם שמח, כיף לו וזה וזה, באים אומרים לו, תשמע, עכשיו זה תשעה באב. או היום מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. אבל מה, אני לא כך... או להפך, הוא פיתרו אותו מהעבודה, והוא לא יודע מה לעשות. נכנס אדר, מרבים בשמחה. איך אפשר? אתה לא... אדם לא יכול לצוות על רגש, אז איך תורה מצווה?
באמת אי אפשר לצוות. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. למה קרה? כאילו, יכול להיות שקרה לו אסון, חס וחלילה לא עלינו, אסון. ואונייה שלו טבע בים שם, אונייה עכשיו חייו וכולם מיליונים, וזה, זה, אז אומרים, או, הנה יופי, עכשיו סוכות, סוכות, חג סוכות, חג סוכות, וכולם, מה אתה מדבר? אני עכשיו כל החיים שלי יהיה בחובות, וזה, זה, איך איזה... אבל זה מה שהתורה אומרת לנו. סימן שהיא תורה. מתייחסת לשמחה לא כרגש, אלא שמחה זה השקפת עולם. כשאתה יכול לשנות את ההשקפה, ואז הרגש יבוא. יהיה פועל יוצא מהמחשבה שלך, יהיה פועל יוצא שאתה גם תרגיש שמחה. לא תרגיש שמחה, אבל מקור של הרגש שלך הוא יהיה בראש. כן, בבקשה. שאני חזר, גם חזר, כן. שיש לו נכס חס ושלום בעולם עבד, שבעה או משהו, אז רואים שהוא יהיה פטור כאילו מדברים מסוימים. כן. הרי למה שיהיה פטור? אם הוא מבין את זה בספר, לא צריך להיות פטור. תבין בספר, ואל תהיה עצור. כן, נכון. אבל יש דברים כאלה שכנראה אנחנו... הרי יש מתגבר. אין אפשרות. זה בגלל ש... זה לא בגלל שאתה... הוא פטור, לא בגלל שהוא עצוב. אלא בגלל ש... כבוד הרי? לא, אני אסביר לך. גם, יש דברים שכבוד אומר, כן, אבל לא זה. אני אסביר לך, למה אדם דורשים ממנו כל מיני דברים, או להפך, הוא פטור מכל מיני דברים בזמן הזה? לא בגלל שהוא עצוב ולא יכול להתגבר על זה. אלא בגלל שהוא נמצא במצב כזה, שזה קשה לדרוש ממנו להגיע להבנות כל כך עמוקות. אז לא... אז פותרים אותו. אולי אתן לכם דוגמה, כן, בבקשה. אני פגשתי הרבה נחמן, כאילו, אנשים שמחוברים לשיטת נחמן וזה, והם אומרים לי, תמיד צריך להיות בשמחה, בשמחה, ובאם שאלתי להם, מה זה להיות שמח? כאילו, מה ה... כל מיני דפיניסיון? ההגדרה. שאלה טובה מאוד, אני אגיד לכם עוד משהו. באמת, זו שאלה טובה, וזו שאלה מרכזית אולי אפילו של כל הרעיון הזה. מה פירוש שמחה? מה זאת אומרת שמחה? הרי אם אנחנו חושבים שאדם צריך להיות כל הזמן לחייך ולרקוד ולשיר ולהיות כזה, להיות כזה במצב כזה, אז לא ייתכן שתורה של רבי נחמן היה גאון, שהוא יגיד משפט כזה, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. איך יכול להיות? כאילו אדם שחז וחלילה קרא אסון, אז הוא אומר, בן שלי, כאילו מה? לא, אבל כמו שהסברת לפי הפסיכולוגיה, אי אפשר כאילו להיות במצב של שמחה תמיד. כן, אז זה חלק מחלת נשש. כן, בדיוק. רבי נחמן אומר שגם בעבד צריך להיות בשמחה, לא נראה לי, ברור שיש. להיות בשמחה תמיד. אז הוא אומר שאתה כמו עונש. תמיד. שאלה מה זה שמחה? שעונש, יש לנו הגדרה של עונש. שהוא לא בדיוק את ההגדרה. נכון. אז אני אסביר לכם. הוא ודאי צדק רבי נחמן, ובאמת מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. אבל בשמחה תמיד זה לא נקרא עליזות. זה לא אותו דבר. אנשים חושבים ששמחה ועליזות זה אותו דבר, וזה לא. יש עליזות, שאתה רוקד וקופץ ואתה שר, זה עליז. אבל שמחה זה הבנה, וזה עכשיו הגדרה שלך, דפיסיון. דפיסיון. דפיסיון.
דפיניציון. מה זה להיות בשמחה? זה לדעת שלמה שקורה לך יש לזה משמעות נצחית. כל הצער שיש לנו בחיים זה כשאנחנו מסתכלים על החיים שלנו בצורה פרגמנטלית. שנייה, אני אחזור, אני לא זוכר את זה עוד פעם, אני בדרך כלל חוזר על אותו מצב. נצחית אמרת? לא, אני... שיהיה נצחית, נצחית. איתכניתם. זאת אומרת, שיש לך מבט שאתה מבין שמה שקורה לך, יש לזה משמעות נצחית. שזה מה שקרה לך זה לא קרה סתם, אלא זה מתקשר לדברים גדולים, וזה בסופו של דבר זה משהו גדול וחיובי שקרה, שאתה עדיין לא מעכל את זה. שנייה, תן לי רק, אני אסביר את זה, ועכשיו אני אתן לכם לשאול שאלות, תן לי קודם אני רוצה להסביר. זאת אומרת, כאשר, עוד שנייה אחת, כאשר כואב לנו, כאשר משהו קורה לא טוב, וכואב לנו מזה, זה כיוון שאנחנו מסתכלים על זה במבט פרגמנטלי, מוגבל, קטעי. אובייקטיבי? לא. פרגמנטלי זה קטעי, זה משהו של... לימיטה. לא קשור לכלום. לימיטה? כן, לא קשור לכלום. מה שקרה, קרה. תמוצר. אבל אם אתה מבין שזה מתקשר למשהו ויש לזה זה, אז פתאום מה שקרה, פתאום יהיה בסדר גמור. זאת אומרת, כשאתה מבין שמה שקורה מקושר, יש לזה משמעות, אז מה שקרה, קטע ממה שקרה, הוא לא כואב לך כל כך, כי אתה מבין למה זה קרה. ואז זה פחות כואב. גם אחרי הדברים הקשים. נגיד, אני אתן לך איפה, הוא קורא. אפשר לדבר במצב הזה? אתה. אני אביא לכם דוגמה הכי חזקה, יותר חזקה ממה שחס וחלילה לא עלינו אם שם מישהו אצלנו מת וזה שלא עלינו. זה דבר, טרגדיה יכולה להיות עוד יותר גדולה, למשל חורבן בית המקדש. אתם זוכרים את הסיפור על רבי עקיבא ורבי יהושע ורבי אליעזר שהם נכנסים ל... שהם רואים את בית המקדש ויוצאים שם שואה מקודש הקודשים, נכון? אתם זוכרים שהם קוראים את הבגדים ובוכים, ורבי עקיבא צוחק, נכון? אתם זוכרים את הסיפור הזה? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם חושבים? רבי עקיבא, הוא היה באבל? כן. ברור? חייב לקרוא, זה נמצא. אבל ברגע הוא הבין שמה שקורה זה נצחי. נכון. זה נצחי. נכון. אבל לפני כן, אני שואל, הוא קרא בגדיו? מה אתם חושבים, רבי עקיבא קרא את בגדים שלו? ודאי שהוא קרא, גמרא אומרת בפירוש. הוא קרא בגדים. אבל הוא סביב צחק, הוא היה שמח. איך אתה יכול להיות שמח שאתה עכשיו רואה אסון כזה? זה לא שחס וחלילה מישהו אצלך מת בבית. אלא אתה רואה מיליון יהודים מתו שם, ואתם יודעים באמת, בחורבן בית המקדש מתו מיליון יהודים בסופו של דבר, שאני אומרת בר כוכבא וכל זה, מיליון יהודים נהרגו שם. בשואה אתה יכול להיות שמח? איך אתה יכול להיות שמח? בחורבן בית שני. כן, בחורבן בית שני, מתו מיליון יהודים. זה היה אסון נורא, היה שם טרגדיה עצומה. אז איך הוא צחק? כי הוא הבין שזה נכון, זה רע, זה אסון, אבל הוא הבין איך זה קשור לכל דבר. וכשהוא הבין את הקשר שלו לעתיד, ושזה יתקיים, ולבנה בית השני, ומה זה אומר, ומה המשמעות של כל זה, אני לא מבין מה המשמעות. אז זה הנקודה. אם אני לא יכול להבין
אז אי אפשר להגיע אי אפשר להיות שמח. נכון, אני מסכים, אי אפשר. אני לא יכולתי להיות שמח. אני לא יכול להבין מה שקורה. נכון, בדיוק. לא רק אני לא יכולתי להבין, גם רבי יהושע לא יכול להבין. רבי אליעזר, הם תלמידי תנאים, הם לא יכלו להבין דבר כזה. אבל כאשר הוא הצליח להוציא אותם מזה ולקשר, אז גם הם הבינו, הם נו, נחנתניה הקיבה. אבל הם תנאים, אנחנו לא יודעים. נכון, בסדר, נכון? לכן, אני לא צריך להיות, איזה שמחה, אחרי שואה נבנה בית, נבנה מדינת ישראל. אני לא יכול להגיד דבר כזה. אני כואב, אני, זה טרגדיה. אבל יכול להיות שאם רבי עקיבא היה חי היום, היה כן, היה לומד להיות שמח גם מזה. זאת כל השאלה, אם זה קשור, אם אתם מסתכלים רק על קטע, אז זה נורא ואיום. אבל אם זה מהלך, אז אתה שמח למרות שאתה לא עליז. אתה לא צריך לרקוד ולשמוח, איזה יופי, בית המקדש נחרב. לא. אבל אתה שמח. אתה לא נמצא שבור, דיכאון, מוות, נורא ואיום, זהו. לא. אתה מבין ואתה שמח. אבל כן, עכשיו אתה מדבר על אסון. שתי שאלות לא קשורות. אפשר לדמיין נצח? נצח? אפשר לדמיין אותו? אי אפשר לדמיין. איך אני יכול, כי הוא לא במסגרת של העולם שלי, אז אני לא יכול לדמיין אותו, אני חייב לעולם מוגבל, אני לא יכול לקרוא משהו שאני לא דמיין אותו. אז איך אני יכול לדעת שאני מרגיש, כשאני אומר שאתה צריך לדעת, שקורה לך משהו, אתה יודע שזה קשור לזה. איך אני יכול לדעת? כאילו זה כאילו סוג של הגבלה ביכולות שלי. נכון. נכון. באמת, אנחנו לא יכולים לדמיין נצח, אבל אנחנו יכולים לדעת שזה קשור. שאתה לא יודע איך, אתה לא יודע... איפה אני מרגיש שזה קשור? אני מרגיש את זה, אני יודע, אני חושב את זה, איפה זה נמצא? אני יכול לדעת... הבנה, לא, זו הבנה. אתה מבין בשכל, כן. אתה מבין שזה קשור. עוד איזה פרט שיכול לעזור לגלות את זה. אם אתה מבין באמת, לא שם, זה נכון, לא, באמת, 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 אז זה שונה. כן, בבקשה. בגלל זה גם כאילו, נגיד אנשים שקורא להם משהו עושה מזה, זה השאלה הכי קשה שהם שואלים, הכי מבאסת אותם כאילו. למה? זה למה, למה, למה זה קרה לי, איך אני לא מבין, דווקא הוא. נכון, נכון. אני אספר לכם על זה סיפור קטן. לא פעם סיפרתי את זה, לא זוכר, אבל זה סיפור שכזה מכונן, מה שנקרא, שחוזר אצלי, אני יודע, לפני הרבה הרבה שנים. יש לי מכר. שהוא היה מנהל בית ספר שבו אני עבדתי, בבית ספר הזה. ויום אחד קרה לו אסון, לא עלינו, בת שלו נהרגה בתאונת דרכים. והוא לא חילוני, ואני באתי, הוא ישב בבית שבאתי לנחם אותו. כשבאתי אז הוא אומר לי, לכם דתיים קל יותר. אתם מדמיינים לעצמכם שהיא לא מתה, יש לה נשמה, יש בגן עדן, היא עכשיו טוב לה, היא זה וזה. ממצאתם לעצמכם שם מערכת... אתם ממצאתם לכם מערכת הרדמה אישית שלכם, לכם זה לא כל כך כואב, אבל אני יודע שזה סוף, שהיא לא יהיה, היא נעימה, היא לא בשום מקום, היא עכשיו נרכבת בקבר באדמה. ולכן כואב לי יותר מכם. ואתם נמצאים במין אילוזיה כזאת, מין אשליה כזאת, שאה, כן, הוא חי שם, יום אחד אני אפגוש אותו, יהיה תחיית אמיתיים וכל זה. לכן אתם... אתה לא יכול להבין אותי, הוא אומר לי. לא ידעתי? לא, הוא אומר שאני אעריך את האסת. לא, הוא היה בשיבה קטאסט. אז אמרתי לו... אז אמרתי לו... שלא. זה פעם בשמחה, פתאום. מה זה? צריך פעם שמה זה פתאום. זה פעם בשמחה.
תזכרו שלא יסתפו. מה הבא? הנדסה. ספור. ארמי. אז אמרתי לו, אתה צודק שלדתיים יותר קל להתמודד עם מוות. אבל לא בגלל שאנחנו משלים את עצמנו, להפך. בגלל שאנחנו מבינים שלמוות ולמה שקרה לה, לבת שלך, יש משמעות. אנחנו לא יודעים למה ולא יודעים מהי משמעות, אבל מבינים שיש משמעות. זה לא סתם. לך זה היום כל כך קשה בגלל שאתה אומר, כמו שאתה אמרת, למה, למה, כן? זה במקרה הטוב אומר למה. אלא בגלל שאתה אומר, אין למה. זה חסר משמעות מה שקרה. ולכן זה כואב. איזה נחמה להגיד למישהו שיש איזה משמעות, אבל אני לא יודע מה המשמעות של זה. למה זה נחמה? אני לא יודע, כאילו, להוכיח לך את הדבר הזה, אבל אני חושב שגם אם אני לא יודע מה המשמעות, אבל אני יודע שיש, זה יותר קל. מה נחפש משמעות? כן. מה זה סתם מעניין אותי? מה זה החזר אומר? אין שמחה, אלא בשר ואין. נכון. ביטוי. זה מה... נכון. זה ממש חסום לך בהחלט כאילו רגע, זה ממש חסום. הסיטואציה ספציפית על אסון, אז הוא יהיה אסון, הוא שאלה אסון, אבל אנחנו גם יכולים בסדר להם, זה חובה. או טוב ארור, או ניקח את הסיטואציה, אתה חייב לך לסור בהם. השמח הוא בהחלט, אבל אז זה אומר איך אתה מקשר. אה, כן, לא שמעתי מה שאמרו לך, אם כבר אמרו אז תגידי. לא. אז אני, כן, אני... לעניות דעתי... תודה. אני חושב שזה אני יודע, ככה זה המפרשים מסבירים, שאין שמחה אלא בשר ויין, הכוונה היא בקורבנות בית המקדש. בשר זה בשר קורבנות, ויין זה יין נסך. בבית המקדש. זאת אומרת, שמחה אמיתית יכולה להיות רק כאשר יש בית המקדש קיים ומביאים קורבנות ומנסחים יינות. אז זה נותן לך מבט, פרספקטיבה נכונה, אז אתה רואה את המציאות כפי שהיא. בהנחה אבל היום כאילו גם, מה שאומרים לנו גם כתוב, לא? כאילו היום. כן. כן, אז זאת הכוונה, שאתה יודע שמה שאתה בעצם אוכל ושותה זה הזבחים ו... אז כמה? כן, שאתה מכוון לשם. שהרבה פעמים כאילו שאני אומר שמחת ואתה שואל, מה כל הדברים האלה, כאילו? זה רק עניין של שכל, כאילו. שאני מבין שבאמת המקדש קיים, אז זה השלמות, כאילו. זה נביא יונה, הוא נהיה נביא בשמחת בית השואל. ומה זאת אומרת? אז הם אומרים ששואבים מה? מה שואבים בשמחת בית השואה? מים. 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 כמו שהריסט אמרת. אין חורה לקודש, רוח הקודש. רוח הקודש, בדיוק. אה, זה מה שכמו הריסט אמר. איזה אחד בא לנביא ירמיהו ואמר לו, למה אתה מוכר על האמנים? כן, ומה? לא זוכר, נו ו... אז הוא אמר לו, אתה לא תמיד, כי אתה לא יהודי. זה הריסט אמר. זה הריסט אמר. פולה הריסט אמר. אחד מהפילוסופים. יכול להיות. זה העיקר. זאת אומרת, כששואבים רוח הקודש, זה לא חוד קודשים, רוח הקודש זה הבנה. זה ההבנה עמוקה. אז זה הבנה ש... כאילו, זה בינה יותר... שזה קשור, כן. שאתה מקשר בין הדברים ואתה מבין מה זה נותן, מה זה עושה, ואז אתה... אז אני יודעת לך את ה... אז אם זה קרה לי, אני... היה לי... לא לי, אני יודע, ואני... זה יכול לקרוא לכולם. כן, נכון. וכמה שאני גם ברמה יותר גבוהה, ככה יותר מבין, ככה הוא פחות מושפע מזה. זה כואב לו. אבל הוא מתעלה, בשיבה בעצם זה מה שהוא עושה, הוא מתעלה להבנה הכוללת של... זה נקרא נחמה.
אנחנו צריכים לעזור לבנם להתעלות למדרגה הזאת. טוב. לגבי השאלה ששאלתי, כן, כן. השמחה. שמה, לא הייתי יודע מה... לא, אמרתי לי, כי דיברת על משהו, על אסון. אז נכון שאפשר לקשר על אסון, אבל אם אתה במצב רגיל או במצב שמח, איך אתה מקשר כדי להיות שמח באמת? אתה אמרת שצריך לקשר בין דברים כדי להיות שמח באסון. לא, אני אומר, אפילו באסון, בחיי יום-יום, ודאי שזה, אתה, קורה לך משהו, די אשר משהו כזה, אתה באסון, אז אתה יכול להגיע לזה, אבל אם לא אסון, אז בקרות אתה יחסית יכול להתקשר בין הדברים. אתה לא מתרגש מדי, אתה אומר, בסדר, נכון, זה בטח לטובה, הכל לטובה. מה זה לטובה? זה לא אומר שזה עכשיו טוב. הכל לטובה, זה אומר שעכשיו זה לא טוב. אבל אתה מקשר את זה לטובה. זה יגרום. שזה יגרום, שזה במפיע, אתה מבין משמעות של זה. כן. השמחה זה בעצם המצב הטבעי של אדם שהוא אמור להיות בו? כן. זה כאילו, כמו נגיד למשל תינוק. כן. שהוא נולד. כן, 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 הנה. מה שאתה אומר, זה הרב קוק אומר, תסתכל, מקור שתיים. מקור שתיים, אומר הרב קוק. כל שמחה נמשכת מחידוש המחשבה, ויסוד חידוש המחשבה הוא חידוש של תורה. מה דווקא תורה מחשבה? אני חושב שלא פסקלות, יש משהו ששם הרב קוק ממש אומר במילים שלך, אבל בסדר, בוא נקרא ואחר כך נבין את הדברים האלה. כי כל אשר תחת השמש אין בו כל חדש. ויש דבר אשר יאמר לך, ראה, זה חדש הוא. כבר היה לעולמים אשר היו מלפנינו. אמנם חידוש הרעיון שבקודש, בו יש חידוש עצמי תדירי. וכל טוב והרעיון שבחידוש, כל מחשבה, כל מה שמשמח, שמחה, עדינה בכל החיים, נובע מצד קודש שבו. זאת אומרת, צריך להסביר את זה, זה עוד מימד נוסף של השמחה, וזה מימד של חידוש. את כל דבר שפתאום יש משהו ש, כמו שהרב אומר פה, חידוש הרעיון, דברים רוחניים, שפתאום שם אין הגבלה, אז זה נותן לך שמחה. כמו שאמרתי, זה מקושר לנצח, זה מקושר למשהו אדיר, עליון. אז זה נותן לך תחושה של חידוש, וזה השמחה. במקום, כן, כן. אדם שקורא חידוש תורה, זה הכוונה? כן, זה דוגמה של שמחה, כן. אבל זה גם רגיל. זה דוגמה, גם מה? רגיל. אבל אתה יודע שאתה מתקשר למשהו שהוא לא רגיל, שתורה היא נצחית. והנה הרבה ראו בספרים חיוב עבודת התורה ותפילה בשמחה. וכפו עצמם לעשות בשמחה. אבל לא ראו בשכלם להשתלם מעט מעט עד שתהיה ראויה להם השמחה. שמחה בתורה, בתפילה, בכל מיני עבודת השם התברך. אם כן, אף על פי שנכנס בלב רוח שמחה, אבל אין ליבו טוב אליו, שאינו חפץ בשמחה הזו באמת, ואינו נוח לו, ואינה נוחה לו, רק שיהיה חובה אליו. זאת אומרת, אנשים אומרים, יען השם, לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב, ולכן קראו לך פה אסונות, אז אתה מכריח את עצמך להיות שמח. אז הרב אומר, זה לא יעזור. כי זה משהו מאולץ, אתה מכניס את עצמך בצורך להיות בשמחה. אבל באמת, שמחה היא מבפנים. רב,
לא מבין מה זה כל ה... יש עניין של רגש, מה זה כל הריקודים בחתונה, כל העניין הזה. בואו פשוט נסתכל בחתונה, נחשוב על החיים ונשמח. אתה מבין את זה באמת, ואז אתה שמח. אז אתה רושב גדולים לעשות את זה? הביטוי של השמחה זה קפיצה וריקוד. שרשום, לא, זה... זה כדי שהוא לא יחשוב לכלום, כי הוא בלחץ ברגע של החתונה. למה? זה בגלל זה שאנחנו פוגדים. עוד פעם תשאל את השאלה כבר, ובזה נסיים. כן, מה אתה אומר? אני יודע משהו ש... בחתונה. כולם עובדים, וזה לא רק חתונה, זה בהרבה ביטויים. כן. למה אני צריך את הביטוי הרגשי הזה? כאילו, מה העניין הזה? מה העניין של הרגש של השמחה? בואו עוד נשמח, בואו עוד נשמח. כן. שאלה טובה. אבל אני נסיים בסיפור, וזה גם אני אענה לשאלה שלך. אני פעם עברתי את השיעור הזה באיזה מקום ששם היה בחור שבא מהודו, והוא כזה בא peace brother, כזה, כן, כזה מלא שמחה, כזה נירוונה. אז דיברתי הרבה על שמחה, אז הוא אמר לי, אז אם ככה, אז מה זה שמחה? אתה לא נראה לי אדם שמח. אמרתי, נכון, כי אתה מצפה שאדם שמח זה מישהו שהוא או בכזה, במסומם כזה קצת, ובמדיטציה כזה, שזה שמח, או שהוא נמצא באקזלטציה. אתם יודעים מה זה אקזלטציה? כזה בעשר. שאתה משוגע, טרס, גול, שאתה, משוגע, ניצחנו, חבר'ה. אבל שמחה אמיתית היא לא כזאת. שמחה אמיתית, אנחנו בעצם שואפים להגיע, כמו שאמרתי קודם, אם אתה ב-5-6, אז בשמחה אמיתית אתה צריך להגיע ל-7, לא ל-10. לפעמים אנחנו קופצים ל-10 וחוזרים, כן? אבל להיות באופן יציב, קבוע, מתמיד, במצב של 7, אתה צריך להיות יותר שמח ממה שאתה כעת. ואם אתה במצב 4, אז אתה צריך להגיע ל-5. שמחה זה תהליך של התעלות, שאתה עוד ועוד ועוד. לא שאתה פתאום קופץ ואתה שם, ואתה חוזר ונשם, טוטו, לוטו, וזה, אסונות, פתאום זה, לא. אתה נמצא באופן קבוע במצב שאתה שמח יותר ממה שאתה היית, ולכן ספר שלו, אם אתם ראיתם פה, הוא נקרא Happy Year, זאת אומרת, שמח יותר. רק יותר. לא צריך להיות באקסטזות, נכון. מה שהוא אומר זה מתאים לפי הדברים של התורה. בשמחה. מה אתה אומר? מה שהפרופסור הזה אומר זה מתאים לפי הדברים של התורה. כן. זאת הכוונה. שאתה נמצא, לא? אבל הוא יהודי כנראה. ספג מינו. וכשאתה נמצא במצב שאתה מבין ואתה מקושר, אז זה גם מתבטא אצלך לפעמים בחיוך, או במצב רוח, או אתה רוצה לשמח חתן וכלה, אז זה מתבטא אצלך בביטוי חיצוני. אבל ביטוי חיצוני הוא לא מהות, אלא זה רק ביטוי. לא, זה בסדר גמור, מזוין, בסדר גמור. תודה רבה. Thank you.
לא, לא, זה לא שלי. זה שלי. אתה יודע, זה הזה פה? זמן זה מה שאתה עושה, אתה יודע, מה? תכון, אני אגיד, אני אעשה את זה, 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 אני אעשה את ז